fin amigos, שיהיה לכולנו המשך לילה מבורך, לילה קסום, שבעזרת השם ייגמר הג'הרס, החטופים והחיילים והחיילות שלנו יחזרו לשלום לבתים שלנו. אז הבחור שדיבר איתי לא בערוץ הזה בטיקטוק כי אני חסומה, בערוץ אחר, אבל אני יודעת שאתה כאן ואתה תוכל לראות את זה. שאיך אומרים, דיבר איתי בפרטי. אז אמיגוס, במיוחד לנשים, לבחור שדיבר איתי, קודם כל אני באמת לא מצטערת על אף פוסט שלי. אני לעומת אחרים אסירות תודה לא חיפשתי. ולגבי המסגרת שאותו בחור והבחור, אז במיוחד לנשים, המסגרת היא מיועדת רק לנשים, למי ששאל אותי בפרטי, אבל זה כבר לא מסגרת חבר'ה שאמורה לעזור לנו, והפכו אותה יותר למחלקה פסיכיאטרית. כשאני אומרת מחלקה פסיכיאטרית, בואו אני אסביר לכם מה הכוונה שלי. אני יודעת בתור אחת שבעבר היה לי איזה בעיה וזה, ועברתי, אני יודעת שדירת חירום זו דירה שמיועדת לנשים שהשם ישמור, כאילו איך אומרים, עברו משהו בחיים ונשים בתי סוהר וכאלו, זה דירת חירום. אבל במיוחד בחיפה, בבאר שבע, ברמות, יותר עשו את הדירות האלו לנשים קצת רללה בראש כנראה כבר. הנה כמו באופק. כשהגעתי לאופק, שלא תתבלבלו אמיגוס, רגע, אז איפה היינו? אז כשהגעתי לשם, ולא רק לשם, להרבה מקומות שכן הייתי וראיתי איך הן מתנהלות, ומה שאוהבים היום גם לא רק באופק לצערי הרב לבחור, ברוב המסגרות, איפה שיש שם רצים חביבי. גם שם, אז לאלו שמבינות עניין ונשים כמוני בעבר שיצא להם להיות במקומות כאלו, לראות אפילו בעבר, אני לא מדברת על עכשיו שהפכו את הדירות האלו שאמורות לסייע ולעזור לנשים, במקום זה פתחו שם מחלקות פסיכיאטריות. אני לא צוחקת איתכם אמיגוס. ובואו תחשבו לבד מה קשורה בחורה חולת סכרת, השם ישמור, כמו שהן מחזיקות שם, ועוד ועוד, יש שם בחורות, ויש שם בחורה גם מאזור, השם ישמור, באמת מהמחלקה הביאו אותה. אז איפה בדיוק זה אמור להיות דירת חירום שאמורה לספק לנו שירות? בואו תסבירו לי עכשיו, במיוחד לנשים שמבינות עניין, ולבחורה שאת גם רואה ודיברנו לא בערוץ הזה, איך אמרת לי? אז אם את מבינה עניין, אז אני חושבת שבמיוחד בחיפה וברמות ועוד מקומות, עד היום דרך אגב שלא תתבלבלו, יש קורבנות של אופק נשי שנשארו עדיין, תודה לאל, בחיים, כולל של רמות, שאף אחד במדינה הזאת לא לוקח אחריות על המעשים ועל ההתעללויות שהם עברו, במיוחד נפשי, בדירות חירום. צוות מסוים, במקום לעודד בחורה לעלות על דרך, היו שם בעבר הרבה אחרים, השם ישמור, והיו את אלו שמצלמים. ולהיום אני יודעת שיש שם מנהלת חדשה, מהיום שהגעתי למסגרת, כי יש לי גם איזה בעיה תיק שווא שפתחו לי ורציתי לסגור, אז הגעתי לאופק. גם שאתם יודעים שלא זה, פעם אחד הצוות שם, פעם אחד המנהלת שם, אפילו לא חייגו לשאול לשלומי. גם כשלא ראו אותי במסגרת, למרות שהן יודעות שאני אמורה להגיע למסגרת שלהם, שלא תתבלבלו אמיגוס. פעם אחד. אבל כשהיה טקט והאישה שלהם, המטופלת שלהם עבדה עליי ונכנסה לי לבית, ועוד שנייה שרפה אותי ואת הכלבה שלי בתוך הבית, אופק נשי יום למחרת שהבאתי את הציוד של האישה, עוד מה שנשאר, כן? שלה, למסגרת, המדריכה, וניסיתי להסביר, המדריכה במקום לעצור את עצמה לרגע לדבר, היא פשוט תקפה אותי. אז מה עשיתי? כמו שהשוטר אמר לי, הנחתי את הציוד והלכתי ליד השער. אז לבחורות, באמת, נשים, במיוחד באזורי חיפה, הקריות, אתם רוצות דרך המלך, אתם נמאס לכם, עדיף תעלו לאשפוזית 21 יום,
בלי להגיע למסגרת של אופק נשי, כי אם את תגיעי לשם, לאלוהים יודע באיזה מצב תצאי משם. או בריאה, או יותר חולה, כי היום זה כבר לא דירת חירום חביבתי. זה כבר מחלקות פסיכיאטריות שהצוות פתח שם, כולל המנהלת, בשביל יותר הטבות, כי יש הטבות על האנשים האלו, לא? ודרך אגב, על האנשים האלו הן שומרות, אבל על קורבנות שצריכות אותם באמת וזקוקות להם, הן מחפשות להשחיל להם, לשים להם רגליים. אז הנה לבחור, אני מקווה שעניתי לך מה זה המסגרות. ולמי שחי בסרט, תבדקו לעומק איך אמורה להתנהל דירת חירום, ולא כמו שעשו באופק. שלא נדבר על המקררים עם המנעולים, הקפה בקנקנים כמו במחלקה פסיכיאטרית, אשכרה ככה, השם ישמור. אז איזה בדיוק דרך אתם רוצים שנשים יעשו אצלכם? לא מספיק הבאתם אותם מהרחוב, אתם בעצם מביאות אותם למסגרת ונועלות להם את המקרר בפנים, יעני אל תאכלי. כמעט מתת בחוץ, תמותי גם במסגרת שלי. והבחורות שהן מחזיקות שם זה השם ישמור. במקום שבאמת יהיו דיירות ונשים שצריכות את המקום הזה, הן מחזיקות בכלל בחורות, השם ישמור שם. ואז כשהבחורות האלו עושות בעיות, לא קורה להם כלום, כי עם הזמן הן מתגייסות להיות הזה שלה. אז איך אומרים, מידי השם לא אני ולא אף אחד לא יברח. אז הנה מסגרת למי ששאל, ולמי שהיא רוצה באמת שיקומית, אל תתקרבי לאופק נשי בחיפה, רחוב החשמל 9, שאונס את נשמתם של נשים שם ומתעלל בהם, במקום להראות להם דרך המלך. מניסיון אישי, ואני לא אתבייש לעבור פוליגרף על איזו התעללות אישית, נפשית, אני עברתי באופק נשי, במקום לעזור לי להשתקם, מצאתי את עצמי, חבר'ה, עוד שנייה יושבת עם הבחורות. השם ישמור, אלו שיושבות בכביש. למה? כי זה היה השירות של אופק נשי. אז לאותה אישה או שרוצה או בחורה, עדיף תעשי גמילה בבית, תשברי קריז. אם אין לך בית, יש הרבה מקומות, אבל לא המסגרות האלו ולא דירות חירום, כי להיום הם כבר ממש לא דירות חירום, הם מחלקות פסיכיאטריות. אז שיהיה לכולנו המשך לילה מבורך. אני מקווה לבחור ולבחורה שעניתי לכם על השאלות שלכם, ולא מצטערת על אף פוסט, חבר'ה. שיהיה לכולנו המשך לילה מבורך וקסום בעזרת השם. החיילים והחטופים יחזרו לשלום.